שלום לכולם, ורוצים להשתתף בסרטון כלשהו, טנקי אונליין, טנקי איקס או כל משחק אחר? אז זאת האפשרות שלכם, אני עושה הגרלה, וכדי להשתתף בה אתם רק צריכים להירשם לערוץ, לעשות לייק לסרטון הזה ולהגיב תגובה אחת לסרטון הזה. מי שיגיב יותר מתגובה אחת לא יוכל להשתתף, וכדי להוכיח שאתם באמת עשיתם לי לייק לסרטון ונרשמתם לערוץ, אתם צריכים לעשות שבערוץ שלכם אני אוכל לראות את זה. תשובות בעוד שבוע, ב-20 לספטמבר, ובהצלחה. יאללה ביי.